ישראל מתעוררת בחג שמחת תורה, לתוך מטח טילים יש גם נפגעים. ב7 באוקטובר, כאשר הטרור רקע בנו באכזריות שלא תתואר, מערכת הבריאות הישראלית כולה התגייסה כאיש אחד. זו הייתה קריאה לדגל, קריאה להציל חיים, קריאה שלא ניתן היה להתעלם ממנה. בזמן שחיילי המילואים והסדיר נקראו לדגל, אזרחים אמיצים דהרו במכוניותיהם לאזורי הקרבות, הסתכנו והצילו חיים. רופאים ואנשי צוות נקראו למילואים, וחבריהם שנשארו בבתי החולים קלטו את שטף הפצועים שהגיעו במצבים קשים לבתי החולים סורוקה וברזילי, ונדרשו לטיפול מיידי ומציל חיים. הם עבדו ללא לאות, יום ולילה. הם ניתחו, איחו, טיפלו והחזירו חיים למי שנפגעו באכזריות. אני רואה הרבה פצועים, חלק היו מה שנקרא בלי סימני חיים. סביבם היו שם בכל רגע גם האחיות והאחים. בכל שעה הם הרגיעו, טיפלו, חבשו, דאגו והעניקו תקווה למי שאיבדו אותה. הם נלחמו על כל אחד ואחת, לא ויתרו על אף נפש מתוך שליחות ואהבה לזולת. באותו הבוקר בתי החולים בכל הארץ נערכו לקליטת פצועים קשים מהדרום ולניתוחים מורכבים והצלת חיים. מאז ועד עתה הם מטפלים, מנתחים, משקמים, מצילים חיים ומחזירים חיים. כולם עומדים כתף אל כתף כמו באותה שבת וממשיכים במלאכת הקודש. רגל יורדת. אליהם הצטרפו רופאות ורופאים, אחיות ואחים משירותי הבריאות בקהילה שעמדו מיד לשירות האזרחים וסייעו ככל יכולתם להציל חיים. הם פתחו מרפאות בעיצומו של החג, קיבלו פצועים שאזרחים פינו במכוניות הפרטיות שלהם, שימשו מוקד רפואי לקהילות שלהם ברחבי הארץ. בכבישים דהרו אמבולנסים ועליהם צוותי מד"א ושירותי ההצלה, לוחמים בקו החזית שהגיעו ראשונים לזירות. פינו, טיפלו והצילו חיים תחת אש כבדה. מוקד מלאכי 776 מחבלים בתוך שדרות, ירו עלינו, נפגענו. חלק מהם שילמו בחייהם, אך חבריהם המשיכו להעביר פצועים לבתי החולים במהירות העולה על הדמיון. שאתה כל הזמן במחשבה שאתה בא להציל חיים. אך הגבורה לא הייתה רק בחדרי הניתוח ובזירות האירוע. היא הייתה גם במשרדים, במסדרונות ובחדרי ההמתנה. משפחות מודאגות שהגיעו לבתי החולים לחפש את יקיריהם, זכו גם הם לתמיכה של המערך הסוציאלי שפתח חמ"ל בבתי החולים. הם כיוונו משפחות מודאגות שחיפשו את יקיריהן, תמכו ונתנו אוזן קשבת וכתף לבכות עליהם. ואסור לשכוח את אלה שעסקו במלאכה הקשה מכל, אנשי הרפואה המשפטית, זק"א ועובדי בריאות הציבור של משרד הבריאות שהתייצבו במחנה שורה בלב כבד וכואב כדי לבצע את מלאכת הזיהוי. כולם יחד אספו את כוחותיהם כדי לזהות את הקורבנות ולהחזיר אותם למשפחותיהם כדי שיביאו אותם לקבורה מכובדת. וגם בימים אלה, אנשי הרפואה של קופות החולים ולשכות הבריאות מגלים מסירות יוצאת דופן בטיפול במפונים הרבים שנקראו מבתיהם. הם הקימו מרפאות מאולתרות, סיפקו תרופות חיוניות והעניקו טיפול נפשי לכל מי שנזקק לכך, ונתנו בעיקר תקווה והמשכיות לטיפול הרפואי והנפשי. גם היום הם ממשיכים לתת מענה וטיפול בתחום הבריאות הנפש והשיקום לכל אדם הזקוק לכך. בתי החולים הקימו גם מערכים מיוחדים לקליטת חטופים ששבו הביתה, מערך שנתן להם תמיכה רפואית ונפשית מרגע חזרתם לישראל ועד לימים אלה ממש. לכבוד היה לנו לקלוט אתכם בשובכם מהשבי ולטפל בכם. מאחלים לכם בריאות מלאה. ידין גלדמן ודוד מאיר, שני לוחמים בסיירת מטכ"ל, נפצעו באורח אנוש. ב7 באוקטובר גם אני הייתי שם. השתתפתי בקרב הקשה בבארי. בזכות החיילים האמיצים שלנו הצלחנו להדוף את המחבלים. במהלך הקרב נפצעתי בצורה קשה. כך זכיתי להכיר את מערכת הבריאות הישראלית בשעתה היפה. הגעתי חסר הכרה ויצאתי חזק. אני איתך, אני תומכת בך, אני איתך ביחד. עברתי תהליך שיקום אינטנסיבי, פגשתי פצועים ופצועות בכל רחבי החברה הישראלית, וכולנו יכולים להודות שהיה לנו את הגב של מערכת הבריאות החזקה שלנו. גם היום המסירות לא פוסקת. קופות החולים, לשכות הבריאות, כולם ממשיכים לטפל במפונים, בחטופים, בכל מי שנושא את צלקות אותו היום הנורא. ב7 באוקטובר מערכת הבריאות הישראלית הראתה את פניה האמיתיות. היא הוכיחה לכולנו שהיא אחת מהמערכות הטובות בעולם. היא הראתה חמלה, מסירות ואהבת אדם. היא הראתה את הכוח האמיתי של הרוח האנושית.